תגידו, האסלאם היא דת של שלום או דת של מלחמה? האם נאמר גם בה ויחטטו חרבותם לעתים? האם היא דת של ויגור זאב עם כבש וכלב וחתול? לא באמת, האם עלינו לצפות שהפלסטינאים יסכימו ביום מן הימים לבחור בדרך השלום באותו מובן שאנחנו חושבים על שלום? מה אומרים המקורות האקדמיים בעניין הזה? ובכן, היום נרחיק מעט עדותנו, בזמן ובמרחב. פיגועי ה-11 בספטמבר 2001 הוליכו למלחמה אמריקנית כנגד הטרור באפגניסטן ועיראק. אבל במקביל, בשנים הללו ובעקבותיהן נערכו בארצות הברית כנסים ציבוריים לבירור שאלה דרמטית. האם האסלאם היא דת של שלום? אם תחפשו בגוגל וביוטיוב, תמצאו כנסים כאלו עם טובי המומחים. ולאור מה שקרה מאז ה-11 בספטמבר, עם הפיגועים הנרחבים באירופה ועם היווצרותה של דאעש והאיומים של איראן על השלום בעולם, דומה שקשה לענות בחיוב על השאלה הזאת, כלומר שהאסלאם היא דת של שלום. כן, אין הרבה עדויות, למעט אמירות אידיאולוגיות שהן מורות שלצד האפשרות למצוא באסלאם ביסוס תיאולוגי להיותה של דת של שלום, רבים מכך בהרבה מהמקורות ששוללים זאת. אדרבה, כפי שלמדנו בשלושת השיעורים על אמנת החמאס, השלום היא מילת גנאי באסלאם, וכל יוזמת שלום נתפסת כתכסיס של אנשי המערב והציונים כנגד האסלאם. אבל לו הרחבנו השכלתנו, היינו למדים שהאסלאם מעיד על עצמו שהוא אינו דת של שלום. בשיחה זו אני מבקש לקחת אותנו הרחק לאחור, 114 שנים לאחור, לשנת 1910, וללמוד מספרו של יצחק יהודה גולדציהר, מאבות חקר האסלאם והמזרחנות באירופה, משהו בסיסי ביותר על האסלאם. רמזתי על הדברים בשיעורים קודמים, וכבר דיברנו על ההבחנה הקלאסית בין בית האסלאם לבין בית המלחמה. אבל חשוב שנבין שהאלימות, המלחמות והטרור שישראל חווה מתרפא ותרפת ותרפפו, ובכן, גולדציהר כתב עוד לפני כן, ובכלל שלא בהקשר ציוני, שהאסלאם היא דת של מלחמה. וכיוון שאמירתו קודמת לסכסוך ולאלימות הפלסטינית, מוטב שנבין שאנחנו אך מקרה פרטי של מלחמה ציוויליזטורית, שבין האסלאם לבין בית המלחמה, קרי כנגד המערב ושאר כופרים בעולם. וזו מלחמה שלא מתחילה בציונות ושלא התחילה במאה. ה-20. אז הנה תוספת לשיעור הרביעי בקורס, מה היינו צריכים לדעת לפני השבעה באוקטובר. הקישור לקורס מופיע למטה, ראו את רשימת 16 השיעורים שלצידי, על האלימות, על השקר, על השנאה ועל האדמה, ועוד ועוד. ראו, הוזמנתם, מתחילים. הבה נזכיר תחילה את ההבחנה שבין בית האסלאם לבין בית המלחמה ואת אחרית הימים. בית האסלאם הוא כל מקום בעולם שבו המוסלמים חיים ושהוא מתנהל בהתאם לחוקי השריעה, חוקי הקוראן. בית המלחמה הוא בית הכופרים, ודת האסלאם מצווה למאמינים ללכת בדרך החרב של מוחמד ולהחריט את כל מי שיושב בבית המלחמה, אמריקנים, אנגלים, שוודים, ישראלים ויהודים וציונים באשר הם. הציווי הזה הוא ציווי מימי מוחמד. האחים המוסלמים, בצורתם כאל-קאידה, דאעש או החמאס, בסך הכל ערכו רדיקליזציה של מסורות מתונות יותר בהיסטוריה, וקראו להחזיר את האסלאם לשורשיו שבמאה השביעית, אל דרך הג'יהאד הקרבי. כידוע, האסלאם התפשט כגורם קולוניאלי כובש כבר מימי מוחמד. זה התחיל בחצי האי ערב, ועם השנים האסלאם התפשט בזכות חרבו והגיע אל בית המלחמה שבצפון אפריקה ומשם אל ספרד ופורטוגל. הוא גם הגיע ממזרח עד וינה ואף מזרח משם אל פרס ולרפובליקות המוסלמיות. עד כוש ועד הודו הוא נופף בחרבו וכבש עממים. לימים חרבו נשחקה וחרבה של אירופה שבה וגברה על המוסלמים ודחקה את האסלאם חזרה אל בית מצומצם. אבל השאיפה של המוסלמים הייתה ונותרה. בית האסלאם צריך לחול על העולם כולו. כך דרש מוחמד, כך דורשים קנאי האסלאם גם בימינו. כאמור, לו השכלנו במערב ללמוד על דת האסלאם, יכולנו לדעת שכל אימת שתהיה למוסלמים הזדמנות, הם ישלפו את חרבם למלחמה. זה המובן העמוק של מה שאומרים כשאומרים שהם מבינים רק כוח, במובן זה שכאשר האסלאם חזק, הוא נלחם, הוא נכון לתעדיה או להודנה, רק כאשר הוא חלש. ומדובר בעצירה טקטית
בתעדי האודנה, כי מדובר בנסיגה זמנית, כי היעד נותר כשהיה לפי דרישתו של מוחמד. באחרית הימים העולם כולו יהיה מוסלמי, ועל המאמינים להשיג זאת בדרך הג'יהאד. לו טרחנו ללמוד מזרחנות והיינו שווים אל המקורות, היינו לומדים על זה מיצחק יהודה גולדציהר. גולדציהר נולד בשנת 1850 ונפטר בשנת 1921. הוא היה פרופסור לבלשנות ומזרחנות באוניברסיטת פשט שבהונגריה, בודפשט אתם יודעים, והוא נחשב לאחד מאבות המחקר המדעי של תרבות הימים האסלאמיים. רוחב ידיעותיו היה עצום, כי הוא היה מסוגל להראות כיצד אספו הקוראן והחדית אל תוכם רעיונות מן היהדות והנצרות, מפרס ומיוון, מן היקב ומן הגורן. וכדי ללמדנו את מה שלימד, היה על גולדציהר להכיר מקורות רבים מדתות שונות ותקופות שונות, ומדור הנפילים גולדציהר. בכתביו על האסלאם הוא חלק לדת הזאת כבוד רב והערכה, כמו שברנרד לואיס עשה 50 שנים אחריו, אך כמו שלואיס אמר 50 שנים אחריו, גם גולדציהר זיהה שהאסלאם בתפיסתו העצמית, במילותיו הוא עידת של מלחמה. אבא אקריא לכם את מה שהוא מכנה בספרו הרצאות על האסלאם, קלאסיקה מ-1910, צדדים שליליים. שלא כמו ישו, מוחמד לא ראה עצמו כדמות מופת. אדרבה, הוא ראה עצמו כלוחם וכאיש מדינה, ריאליסט עם שאיפות אימפריאליות וקולוניאליות. ובתפקידו כמפיץ האסלאם בעולם, כך אמר גולדציהר, ציטוט, הוא הביא את הסייף לעולם ושוב לא הסתפק בכך שהיכה בשבט פיו וברוח שפתיו ימית רשע, אלא יהה תוקע בשופר מלחמה ממש, חרב דמים ממש ומניף עכשיו כדי לכונן את ממלכתו. אל נכון מבינה את דרך חייו אותה מסורת אסלאמית שלפיה ניתן לו הכינוי נביא הקרב והמלחמה. מוחמד היה נביא הקרב והמלחמה, אומר גולדציהר. האמריקנים שמבקשים תשובה לשאלה אם האסלאם היא דת של שלום היו צריכים להקשיב למוסלמים, כי המוסלמים השיבו מאז ומתמיד את אותה התשובה, נביאם הוא נביא הקרב והמלחמה. ודתם מידת מלחמה, ג'יהאד, ג'יהאד שמטרתו לכפות על העולם כולו את דרך השריעה, כך היה בשנת 700, כך זה בשנת 2024, כך זה היה בצפון אפריקה, כך זה יהיה גם בארצות הבלונדים בסקנדינביה. ברגע שתהיה לפולשים מארצות האסלאם, הזדמנות. גולדציהר לא הסתפק באמירה שמוחמד הוא נביא הקרב והמלחמה. לדבריו, החברה שעליה רצה להשפיע בתוקף הייעוד שהרגיש בליבו כרצון אלוהים, תנאיה היו כאלו שלא היה יכול להשלות את נפשו בתקוות ביטחון כי אללה ילחם לכם ואתם תחרישון. חייב היה לעמוד במלחמה, מלחמת ממש, עלי אדמות, כדי להשיג הודעה בבשורתו, ויותר מכן, הודעה בשלטונה של זו. ואותה מלחמה, מלחמה ממש, עלי אדמות, הינה צוואתו שציווה מוחמד ליורשיו. במילים אחרות, האסלאם אינו אומר למאמינים להתפלל לימים טובים, לחכות לשלום, שבהם האל יעשה את העבודה במקומם. לא, עליהם ליטול את חרבם בידם, ולכפות על הכופרים את חוקי האל בכל אימת שניתנת בידם הזדמנות. האמונה אינה עיסוק בלמדנות וחקר דבר האל, כפי שעוסקים בו החרדים מן היהודים, כי אם מצווה לעסוק ממש במלחמת קודש, בעשייה. וכפי שמלמדת אמנת החמאס, כל לימוד נרתם למעשה לטובת המלחמה. אין לימוד לשם עצמו. המטרה היא מלחמה. כיבוש, אונס, קריטת ראשי הכופרים, יהודים, נוצרים או מוסלמים שטעו בדרכם. אפילו סינים, רק שידעו שם בבייג'ין שהם עומדים בתור. אדרבה, כבר בשנת 1910 סיכם גולדציהר תשובה לשאלה אם האסלאם היא דת של שלום. לא היינו צריכים לחכות 100 שנים ולקרוא זאת באמנת החמאס, קרי שהשלום הוא בעצם כלי התעיה של המערב כנגד האסלאם. שהקריאה לשלום והארגונים הבינלאומיים שמקדמים שלום הם בעצם פעולה נוצרית קולוניאלית שמטרתה להכר את ההתנגדות המוסלמית מנטייתה הבסיסית אלי מלחמה. השלום הוא גנאי באסלאם. אם אינך נכה, עליך לעשות הכל כדי להתגייס למלחמה. גם רכושך וגם נפשך ראויים להקרבה לטובת מלחמת הג'יהאד למען השררת רצונו של אללה וחוקיו על העולם כולו. לדברי גולדציהר,
השלום לא נחשב ליתרון בעיני מוחמד. אוי, המאמינים שימעו בקולו של אללה ובכל שליחו, ואל תשימו את מעשיכן לעל, ואל תרפו ואל תקראו את הכופרים לשלום בעוד ידכם על העליונה, ואללה איתכם ולעולם לא יקפח את שכר מעשיכם. חובה היא להילחם עד היות דבר אלוהים עליון על כל. למשוך ידו מאותה מלחמה, הרי זה מעשה של אדישות כלפי רצון האלוהים. אהבת שלום כלפי עובדי אלילים, המונעים מאדם מלכת בדרך אלוהים, אינה מידה נכונה כל עיקר. לא ישבו היושבים בחיבוק ידיים מבין המאמינים, פרט לניזוקים, אלא נחלצים להילחם למען אללה ברכושם ובנפשם. אז הנה לנו תשובה ברורה לשאלה בפתחנו. האם האסלאם היא דת של שלום? לא, משיב האסלאם, ולא, השיב לנו אבי המזרחני יצחק גולדצייר. האסלאם אינה דת של שלום. אדרבה, זו דת של מלחמה, דת של כפייה, אינוס והמתה, של כל כופר וכופרת, של צעירים וזקנים. כי מי שלא ייכנס אל בית האסלאם יומת בבית המלחמה, עד שלא יוותר עוד איש בבית המלחמה, ולא תהיינה עוד מדינות נוצריות וסיניות ורוסיות וישראלית. וכפי שניתן היה להבין, אם ישנה הודנה או תהדיה, אם יש הפסקה בלוחמה, לא, זוהי רק הפסקה טקטית, זמנית. כי ברגע שתהיה הזדמנות, יחזרו המוסלמים ויתלו חרבם לקרות את ראשי הכופרים. כי כך מצווה עליהם, זו המהות של האסלאם, כפי שהיו אומרים, כאשר למהותנות היה מקום במדעי החברה והרוח, אסור בימינו. זו האידאה פיקס, כוכב הצפון שלאורו הולכים המוסלמים. המלחמה. הנה ככן חוקרי המערב שחקרו את האסלאם במאות ה-19, ה-20 וה-21 נוטים להסכים ביניהם. האסלאם היא דת לוחמת ויש בה זעם מובנה כלפי הנצרות וכלפי המערב. כיוון שמוחמד לא ראה סינים והודים בימי ימיו, הוא לא כיוון דבריו כלפיהם. עם זאת, מרוח הקוראן והחדית עולה שגם את הקונפוציוניסטים ואת הבודואיסטים יהיה על המוסלמים לחסל. הטקטיקה היא פשוט פרה פרה, או נהרוג טורקי ונמשיך, גם כשהטורקי הוא זה שהורג בשביל האסלאם. אבל כל זמן שנוכל נילחם, בלית ברירה נעשה עודנה או תעדיה, אבל שלום? לעולם לא. כי האסלאם היא לא דת של שלום, כי באחרית הימים יהיו בעולם מוסלמים בלבד. כאמור, שיחה זו מהווה תוספת לשיעור על מקורות הזעם המוסלמי כלפי המערב בקורס מה היינו צריכים לדעת לפני השביעי באוקטובר. הקישור לקורס בין 16 השיעורים מופיע בפרטים שמתחת לוידאו. קליק ואתם שם. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.